אז מה שאני רוצה לעשות היום זה למעשה לתרגל איתכם את חוקי הגזים האידיאליים. לא כל כך הספקנו כי שבוע שעבר קטעו אותנו באמצע. התחלתי לעשות איתכם את השאלה הראשונה, וגם בהקלטה ששלחתי וגם בדפים פתרתי אותה עד הסוף. מה שאני רוצה שנעשה, אוקיי. אתם רואים את הדף? דף כן. עבודה חוקי הגזים האידיאליים, רואים? אוקיי. רגע, אני רואה פה את אודי, את תיאם, שמעון, אתם עוד פעם שם ארבעתכם? לא, בעצם לא צריך להיות בטרמו. שמעון, מי איתך? אני, טוני ואתיאן. אוקיי. תיאם פה, ג'מיל, שיבלי, סובחי, בסדר. בואו נעשה את שאלה 2. שוב, תוך כדי העבודה אני מזכירה לכם את החוקים. רגע, אני אעלה את הלוח. אוקיי. אז נתחיל משאלה 2. חשב את הטמפרטורה של 2 קילוגרם אוויר. עכשיו שימו לב, בשאלה 1 נתתי לכם את המסה המולרית של אוויר, שזה 28.8 גרם למול. הוא נמצא במכל בעל קיבול של 0.24 מטר מעוקב. זאת אומרת, אני יודעת את הנפח, אני יודעת את המסה. הלחץ המוחלט, שימו לב, לחץ מוחלט, זה מה שאנחנו צריכים, הוא 10 אטמוספירות. מה אני צריכה? אני צריכה את הטמפרטורה, אוקיי? אז בואו נרשום את הנתונים. אוקיי, אז אנחנו בשאלה 2, ויש לנו ככה. המסה של האוויר, M קטן, 2 קילוגרם. המסה המולרית היא 28.8 גרם למול. אז כדאי שפה נעבוד גם בגרמים, אז אני אהפוך את 2 קילוגרם לגרם. הנפח, אמרו לי שהוא 0.24 מטר מעוקב. והלחץ הוא 10 אטמוספירות, ומבקשים מאיתנו את הטמפרטורה. חבר'ה, זה קלאסי לעבוד עם משוואת המצב של הגזים. אני מזכירה לכם, P כפול V לחלק ל-T, שווה ל-M חלקי M כפול R. לחץ כפול נפח לחלק לטמפרטורה, שווה למסה חלקי המסה המולרית, כפול קבוע הגזים האידיאליים. אני מציבה, P זה 10, V 0.24, T אני לא יודעת. M 2,000, המסה המולרית 28.8, ו-R זה קבוע הגזים האידיאליים, הוא תמיד 8.207 כפול 10 מינוס 5. עכשיו, מבחינה מתמטית, מה אני עושה? 10 כפול 0.24
זה 2.4. כאן אני לוקחת מחשבון ומחשבת את כל זה בבת אחת. 2,000 לחלק ל-28.8 כפול 8.207 אקספוננט מינוס 5. ופה יש לי 5.699, נניח 5.7, כפול 10 במינוס 3. על מנת לחלץ את T, זה 2.4 לחלק לזה. זה לחלק לזה נותן את זה. אז אני עושה 2.4 חלקי אנסר, ומקבלת שהטמפרטורה היא 421.1 מעלות, אבל חבר'ה, זה בקלווין. ואם אני רוצה את הטמפרטורה בצלזיוס, אני מורידה 273, ומקבלת 148.1 מעלות צלזיוס. אז אני תמיד נותנת את התשובה גם בקלווין וגם בצלזיוס. תזכרו, קלווין פחות 273 נותן צלזיוס. בתשובות, אני לא זוכרת במה שמתי, כן, הנה, נתתי בסוף בצלזיוס, בסדר? אז 148.1 מעלות צלזיוס. אוקיי. שנייה, כותבים. מה? שנייה, רק כותבים, אנחנו. כן, בסדר, בסדר, אני מחכה. אפשר להמשיך? אודי, אפשר? כן. אוקיי. בואו נמשיך הלאה. שאלה 3. במכל בעל קיבול 100 ליטר, אל תשכחו ליטרים, צריך להפוך למטר מעוקב, מחלקים ב-1000, נמצא חמצן O2, אני מזכירה לכם שהמסה המולרית של חמצן, של O2, כן? זה 32, כי O זה 16 גרם למול, אם אתם זוכרים מכימיה, ו-O2 זה 32. כמובן שאת כל הדברים האלה, למשל במבחן, אני רושמת לכם, אני לא ילאה אתכם במבחן בטרמו להתחיל לחפש בטבלה המחזורית. הטמפרטורה היא 107 מעלות צלזיוס, אני כמובן צריכה להוסיף לזה 273, ולחץ מנומטרי, חבר'ה, לחץ מנומטרי זה לחץ עמוד הנוזל, אני צריכה להוסיף לזה עוד אטמוספירה, כי אני צריכה להיות בלחץ מוחלט. ומבקשים לחשב את מסת החמצן בקילוגרם. אוקיי, זה שוב קלאסי עבודה עם משוואת המצב של הגזים. אז בואו שוב נרשום את הנתונים. יש לנו את המסה המולרית של O2, שהיא 32 גרם למול. הנפח הוא 100 ליטר, זה 0.1
מטר בשלישית. הלחץ הוא 4, ואני מוסיפה לו 1. זאת אומרת, זה 5, אני רוצה לחץ אבסולוט. 5 אטמוספירות, והטמפרטורה היא 107 מעלות צלזיוס. אני כבר מוסיפה לזה 273, ומקבלת 380 מעלות קלווין. אתם רואים? מסדרת לעצמי את כל היחידות, את כל מה שצריך. מה מבקשים ממני? את מסת החמצן. כמובן שאנחנו נקבל את המסה בגרמים, כי המסה המולרית היא בגרם למול. אחר כך נחלק ב-1000, נהפוך לקילוגרם. אז שוב, P כפול V חלקי T שווה ל-M חלקי M כפול R. P זה 5, V זה 0.1, T זה 380, M אני לא יודעת, M גדול מסה מולרית 32, ו-R 8.207 כפול 10 במינוס 5. שוב, מתמטית מה אני עושה? אני קודם כל מחשבת את זה במחשבון, 5 כפול 0.1 חלקי 380, מקבלת 1.315, אפילו 316, 578, אבל אני לא מוחקת מהמחשבון, כן? כפול 10 במינוס 3, שווה ל-M חלקי 32, כפול 8.207 כפול 10 מינוס 5. עכשיו אני מבטלת מכנה, מה זאת אומרת? אני כופלת ב-32, את זה ב-32, כפול 32, מקבלת 0.042, שווה ל-M כפול 8.207 כפול 10 במינוס 5, ועל מנת לחלץ את M, אני מחלקת את ה-0.042 בזה. כמובן שאפשר לעשות הכל במחשבון, אבל אני רושמת לכם בכוונה את השלבים. אז חלקי 8.207 אקספוננט מינוס 5, ואני מקבלת 513.04. חבר'ה, זה בגרמים. אם אני רוצה להפוך את זה לקילוגרם, מחלקת ב-1000, ומקבלת 0.513 קילוגרם. אני רוצה לדעת אם יש לכם שאלות עד כאן, או שזה ברור. די ברור. אוקיי. טוב. בואו נראה מה קורה לנו בשאלה 4. חשבת לחץ... מה? שנייה, אני רק כותב. אוקיי, בבקשה. אבל איך עשית כפול 32 ולא לא השתנה המספר? ברור שישתנה. לא השתנה פה. 1.316 כפול 10 מינוס 3, כפול 32, יצא זה. בסדר, הבנתי משהו אחר. בסדר? כן. אפשר לעבור? שנייה, לצלם וכן.
אוקיי. כן, אפשר. טוב. אז מה יש לנו בשאלה 4? חשב את לחץ החמצן, רוצים את P בבקבוק, לפי הנתונים הבאים. שימו לב, אם רוצים את הלחץ בבקבוק, רוצים את הלחץ המנומטרי. גם כתבתי פה. קיבול הבקבוק, זאת אומרת V 100 ליטר, מסת החמצן 15 קילוגרם, והטמפרטורה 20 מעלות צלזיוס. אנחנו נחשב את הלחץ המוחלט, כי נוסחת המצב של הגזים היא עם לחץ מוחלט, ואחר כך נוריד אטמוספירה אחת ונקבל את הלחץ המנומטרי. אז בואו נרשום את הנתונים. קודם כל, שוב, מדובר בחמצן. אז זה 32 גרם למול. המסה שלו היא 15 קילוגרם, אני אהפוך לגרמים. הקיבול 100 ליטר. שוב, נחלק ב-1000 על מנת לקבל במטר מעוקב. הטמפרטורה היא 20 מעלות צלזיוס. נוסיף 273, כלומר נקבל 293 מעלות קלווין, ורוצים את pH. אוקיי, בואו נראה. כרגיל, P כפול V חלקי T שווה ל-M חלקי M כפול R. אז אני לא יודעת את P, V הוא 0.1, T 293, המסה 15,000, המסה המולרית 32, ו-R הוא 8.207 כפול 10 במינוס 5. בואו קודם נחשב את צד ימין. 15,000 חלקי 32 כפול 8.207 אקספוננט מינוס 5. אז יוצא לי פה, שוב אני בכוונה עושה את זה בשבילכם בשלבים, 0.03847, בואו נגיד 5. פעולה הבאה אני כופלת ב-293 על מנת לבטל מכנה, אז אני לא מוחקת מהמחשבון, כופלת ב-293 ומקבלת 11.2718, נניח 272, מחלקת ב-0.1 ומקבלת את הלחץ, אבל חבר'ה זה לחץ מוחלט, בנוסחה זה תמיד לחץ מוחלט. בואו נחלק ב-0.1, נקבל 112.72 אטמוספירות. ואם אני רוצה את הלחץ המנומטרי, אני מחסרת את הלחץ האטמוספרי, שהוא אטמוספירה אחת, ומקבלת 111.72 אטמוספירות. אז תשימו לב מה מבקשים, אבל אני גם רמזתי את זה בשאלה, כן? שמבקשים את הלחץ המנומטרי. אוקיי, אני רוצה שתעשו שאלה אחת לבד.
רק תגידו לי אם אפשר לעבור. שוב, חבר'ה, יש לכם פה את התשובות למטה, כן? תמיד אתם יכולים לבדוק את עצמכם. אוקיי. שאלה 5. אוקיי, תעשו לבד. לחץ החמצן בבקבוק הוא בעל קיבול של 100 ליטר, הוא 9 אטמוספירות. שימו לב, הלחץ בבקבוק, נתנו לנו לחץ מנומטרי. אל תשכחו להוסיף ל9 אטמוספירות 1. הטמפרטורה 20 מעלות צלזיוס. לאחר הוספת כמות חמצן מסוימת, הגיע הלחץ עד ל-104 אטמוספירות, והטמפרטורה עלתה ל-70 מעלות. שימו לב, מוסיפים מסה, כן? באותו בקבוק. זאת אומרת שמה קורה? אם אני לא מגדילה את הנפח, ואני מוסיפה, אז ברור שהלחץ גדל, וגם הטמפרטורה גדלה. אתם זוכרים, לחץ וטמפרטורה נמצאים ביחס ישר. חשב את כמות החמצן שנוספה לבקבוק. אז אתם בהתחלה צריכים לחשב את המסה לפני שהוספנו, את המסה אחרי שהוספנו, ואז זה פחות זה, ייתן לכם את מה שהוספנו לבקבוק. לא לשכוח את הליטר להפוך למטר מעוקב, את הטמפרטורה להוסיף 273, ולהוסיף ל9 אטמוספירות ול104 אטמוספירות, אטמוספירה נוספת, כי אנחנו רוצים לחץ מוחלט, ולא לחץ מנומטרי. להוריד איזה תרגיל? נראה לי ערבבתי בין שתי תרגילים. תרגיל 5. כן, ערבבתי איתו ועם 4 בטעות.
דורית, איך אני עובר מסליוס, סילביוס, לכלי, מה קוראים לזאת? מצלזיוס לקלווין להוסיף 273, פלוס 273. מסתדרים? כן, יופי. מאיפה אני מביא אותו, דורית? R זה כן, קבוע, 8.207 כפול 10 במינוס 5. זה קבוע הגזים האידיאלי. בסדר גמור. דרך אגב, בדף נוסחאות הוא נמצא. דורית, יש תשובות? כן. שאלה 5, התשובה היא 9.5 קילוגרם. כמות זה החמצן לי שנוצר... 10.63. אוקיי, קרוב. בוא נראה. המשך לשאלה הבאה, משהו? לא, לא, רגע, שנייה, בואו נעשה את זה. אז קודם כל, הנפח. לא רוצה לחכות שעוד אנשים יסיימו?
אז תראה, בינתיים אני ארשום את הנתונים. שימו לב שהיה נתון לחץ בבקבוק. אנחנו צריכים להפוך את זה ללחץ אבסולוטי, אז לא לשכוח להוסיף 1. אולי בזה הייתה הטעות שלך. כי יצא לך קרוב. כשאומרים לחץ בבקבוק זה לחץ מנומטרי. עכשיו, הנפח לא השתנה. מדובר בחמצן, זה 32 גרם למול. עכשיו, תכלס, מהי כמות האוויר שנוספה? למעשה רוצים מאיתנו את M2 פחות M1. אז בואו נעשה את זה. קודם כל אני אברר את כמות החמצן שהייתה לי בהתחלה. זאת אומרת, זה להפעיל את נוסחת המצב של הגזים פעמיים. לגלות ממנה את ה-M, כן? ואחר כך את ה... מה? איך ידענו M2 שווה 32 קילו מול? לא, גרם למול. גרם למול. גרם למול. זה חמצן, מדובר בחמצן, לא? חמצן. כבר עשינו עם חמצן. לא, בגלל ראיתי כאילו. לא, התבלבלתי, גרם למול. אז אני לא יודעת את M1, זה 32, וזה 8.207 כפול 10 במינוס 5. אז M1, אני מחשבת את זה, כופלת ב-32, זאת אומרת 10 כפול 0.1 לחלק ל-293, כופלת ב-32, ומחלקת ב-8.207 אקספוננט מינוס 5. אז יוצא לי שהמסה בהתחלה הייתה 1330.75 גרם, נחלק ב-1000 ונקבל 1.33 קילוגרם. עכשיו, אותו דבר אני עושה על מוצאת את המסה אחרי שנוספה מסה, אז עם התנאים השניים שנתנו לי. כלומר, הלחץ הוא 105, הנפח לא השתנה, הטמפרטורה עלתה, וזה אני מחפשת, זה אותו דבר, חמצן זה חמצן.
אוקיי, בואו נראה. אז יש לנו 105 כפול 0.1, לחלק ל-343, כופלת ב-32, ומחלקת ב-8.207, אקספוננט מינוס 5. ומקבלת ש-M2 הוא 11,936.05 גרם, יחלק ב-1000, ויקבל 11.93 קילוגרם. ואז M2 פחות M1, זה 11.93 פחות 1.33. אתה אמרת שיצא לך 10.6? נכון, ינון? כן. אוקיי, גם לי. אני חושבת שכשעשיתי את התשובות, בדף יכול להיות מאוד שלא הוספתי אטמוספירה ללחץ, בשביל שיהיה לחץ מוחלט. יכול להיות מאוד. אני אבדוק את זה. אוקיי. אז כולם סגורים על זה? מצאתי את המסה מהתנאים הראשונים, מצאתי את המסה מהתנאים השניים, כמה נוסף, זה פחות זה. זה הכל. אוקיי. תגידו לי אם אפשר לעבור הלאה. אוקיי. שאלה 6, חשבת כמות האוויר. שוב, אני מזכירה לכם, אוויר מהשאלה הראשונה, המסה המולרית שלו זה 28.8 גרם למול. אז חשבת כמות האוויר, זאת אומרת, רוצים את M קטן, הנצרכת להתנעת מנוע דיזל לפי הנתונים הבאים. קיבול בקבוק ההתנעה 200 ליטרים, לחץ מנומטרי חבר'ה, של האוויר לפני ההתנעה 23, צריך להוסיף לזה 1, לחץ מנומטרי של האוויר אחרי ההתנעה 19, גם צריך להוסיף לזה 1, הטמפרטורה 20 מעלות. מה זה כמות האוויר הנצרכת? זה אותו דבר. היה, הקיבול הוא אותו קיבול, כן? ברגע שנצרך אוויר, יצא אוויר, אז הלחץ יורד, אתם רואים שהלחץ ירד, כן? נכון שהנפח נשאר 200 ליטר, אבל האוויר התפרס על כל ה-200 ליטר, האוויר שנשאר התפרס על כל ה-200 ליטר, אז הלחץ ירד. זאת אומרת, זה בדיוק אותה שאלה, כמו שאלה 5. שוב, אל תשכחו להוסיף 1, כי נתנו לנו לחץ מנומטרי וצריך להוסיף 1, בכדי שיהיה לחץ אבסולוטי, אוקיי? אפשר דקה לחזור על התשובה של 5? 5, לי יצא 10.6, ופה זה 9.5, כי אני חושבת ששכחתי, הנה, זה שאלה 5. שכחתי להוסיף 1 פה. פה הוספתי. בתשובות שעשיתי, כן, כי תמיד כשנותנים לחץ האוויר בבקבוק, זה לחץ מנומטרי. צריך להוסיף 1 שיהיה לחץ אבסולוטי. בסדר? אז זו תשובה נכונה. כן. אוקיי? אפשר לחזור ל6? כן. בבקשה.
בשאלה 6, בשאלה כן, 15, M2, מה המספר הזה? 11,000 או יש שתי נקודות? 11,000 גרם. אה, 11,936 גרם זה 11.93 קילוגרם. בסדר גמור.
ברור, אני סיימתי. יצא לך? כן? שאלה 6, נכון? חיובי. 0.958 קילוגרם. 0.96. בסדר, מעולה. יופי. מה עם כל השאר? דורית, אני לא מצא הטמפרטורה בהתחלה. הטמפרטורה, לדעתי, יש לנו, יכול להיות שהטמפרטורה קבועה, למרות שזה, אם האוויר, אם יצא האוויר, הטמפרטורה צריכה לרדת. בוא רגע ננסה את זה עם טמפרטורה קבועה. ינון, עשית את זה עם אותה טמפרטורה? בוא נראה. יש לנו ככה, קיבול 200 ליטר, שזה 0.2 מטר מעוקב, לחץ מנומטרי 23, ועוד 1, 24, גם V2 הוא אותו דבר, כי זה אותו בקבוק, הנפח שלו לא גדל. לחץ מנומטרי אחרי ההתנעה, 19. עכשיו, מדובר באוויר, ואני חושבת ש-T1 שווה ל-T2 שווה ל-20 מעלות צלזיוס. בואו ננסה. למרות שאתה צודק שברגע שהלחץ יורד, גם הטמפרטורה אמורה לרדת. שואלים את מסת האוויר, זאת אומרת, M1 פחות M2, כן? כי המסת האוויר הנצרכת, אז המסה בהתחלה הייתה יותר גבוהה. בואו נראה. P1 כפול V1 חלקי T1 שווה ל-M1 חלקי M כפול R. אז יש לנו 24 כפול 0.2 חלקי 293 שווה ל-M1 חלקי 28.8 כפול 8.207 כפול 10 במינוס 5. אז בואו נחשב את זה. 24 כפול 0.2 חלקי 293, 0.016, אני כופלת ב-28.8, ומחלקת ב-8.207 אקספוננט מינוס 5. ויוצא לי שזה 5,748.859, בואו נגיד 0.86, זה בגרם, נחלק ב-1000, ונקבל 5.748, בואו נגיד 75 קילוגרם. עכשיו נעשה את אותו דבר עם התנאים השניים. אז יש לנו 20, אותו נפח, אותה טמפרטורה, M2 אני לא יודעת,
אוקיי, בואו נגלה מה זה M2. אז יש לי 20 כפול 0.2 חלקי 293, את זה אני כופלת ב-28.8, ומחלקת ב-8.207, אקספוננט מינוס 5. אז יוצא לי 4,790.75, בואו נגיד 72, זה גרם, נחלק ב-1000, נקבל 4.79 קילוגרם. אז M1 פחות M2 זה הכמות של, זה המסה שנצרכה, 5.75 פחות 4.79, 0.96 קילוגרם. רגע, אני לא זוכרת מה התשובה. כן, 0.958, 0. תראה, זה כן, אני אגיד לך את האמת, מה מוזר? מוזר שהטמפרטורה נשארה אותו דבר, כי בדרך כלל, אם הלחץ יורד גם הטמפרטורה אמורה לרדת, אבל לא אמרו לנו, אז נשאר עם אותה הטמפרטורה. בסדר? אוקיי, אפשר לעבור לשאלה 7? שאלה 7 היא מעניינת, ואני רוצה שנעשה אותה ביחד. רק שנייה. אוקיי, בבקשה. בסדר, אפשר לעבור. אוקיי. תראו, נפח חלל הצילינדר הסגור, צילינדר אתם יודעים מה זה, כן? גליל כזה, הסגור על ידי בוכנה ניידת, ללא חיכוך, הוא 0.41 מטר מעוקב, וקוטר הצילינדר הוא 60 סנטימטר. הלחץ המוחלט בחלל הצילינדר הוא 2.5 אטמוספירות, והטמפרטורה 35 מעלות צלזיוס. חשב את הטמפרטורה אליה יש לחמם את האוויר בלחץ קבוע, כדי שהבוכנה תעלה 40 סנטימטר. עכשיו אני רוצה רגע לצייר לכם את זה. נניח זאת הבוכנה. זה הצילינדר, סליחה. ועכשיו הוא ככה. כן, פה יש כאילו בוכנה שעולה ויורדת. כן, זה יכול לעלות ולרדת. אני אעשה את זה. אוקיי, עכשיו, מה אומרים לנו? הקוטר זה הרי גליל, נכון? הקוטר מפה לפה הוא הקוטר הוא 60 סנטימטר, זאת אומרת, מפה לפה הדיאמטר, כן? הוא 60 סנטימטר, נהפוך את זה למטרים, זה 0.6 מטר, אבל אותי מעניין הרדיוס. רדיוס זה קוטר לחלק לשתיים, אתם יודעים את זה בוודאי. עכשיו, כרגע
כרגע זה הנפח. ואמרו לי שהוא 0.41 מטר בשלישית. עכשיו, אם אני ויש לחץ מסוים וטמפרטורה מסוימת, ברור לכם שאם אני אחמם, והלחץ הוא קבוע, שימו לב לחמם בלחץ קבוע, אם אני אחמם את האוויר שבפנים, כן? הנפח יגדל ואז זה יעלה. בוא נניח שזה יעלה לכאן. עכשיו, מה הם אומרים לנו? שימו לב, אז נפח החלל הוא 0.41, הקוטר הוא 60 סנטימטר, הלחץ המוחלט 2.5 אטמוספירות, זאת הטמפרטורה, 35 מעלות צלזיוס. חשב את הטמפרטורה, כלומר אני צריכה את T2, אליה יש לחמם את האוויר בלחץ קבוע, כדי שהבוכנה תעלה 40 סנטימטר. כלומר, הם רוצים שזה, רק הגובה, כן, רק הגובה, יהיה 40 סנטימטר, שזה 0.4 מטר. עכשיו, אני מזכירה לכם שנפח של גליל, שזה צילינדר, זה פאי כפול הרדיוס בריבוע, כפול הגובה. נכון? כן. זאת אומרת, שאני צריכה לחשב את הנפח השני, כמה גדל? ומתוך זה להוציא את הגובה השני, כן? אז אוקיי, בואו נראה. קודם כל, ה-V הראשון הוא 0.41 מטר בשלישית, הלחץ הוא 3.5 אטמוספירות, ושימו לב, הוא קבוע, אז אני ארשום שפי 1 שווה לפי 2. והטמפרטורה היא, זה 2.5, סליחה, אני אתקן, והטמפרטורה היא 35, שזה, נוסיף לו 273, 308. עכשיו, תכלס הם שואלים אותי, לאיזה טמפרטורה אני צריכה לחמם, אבל אני לא, בכדי שזה, עכשיו, בואו נחשב את הנפח הראשון הוא 0.41, בואו נחשב את הנפח השני, הנפח השני הוא פאי, כפול הרדיוס בריבוע, אתם זוכרים, כן? שטח הבסיס של העיגול כפול הגובה. רגע, זה אני אשים פה בצד, שזה תזכורת. אז את הנפח הראשון יש לי. בואו נחשב את הנפח השני. פאי כפול 0.6, לא, 0.3 בריבוע, כפול הגובה. אבל אני לא יודעת את הגובה. אז אני, אוקיי. בסדר. מהנפח הראשון, נחשב את הגובה. אוקיי?
V1 שווה לפאי כפול R בריבוע כפול H1. זאת אומרת, מהנפח הראשון אני אחשב את הגובה. 1.41. מה? 1.41. יפה. אז זאת אומרת, הגובה הראשון הוא לי יצא 1.45. זה מטר. בסדר. אז H2, מה עשית? עשית 0.41 לחלק ל-0.3 בריבוע כפול פאי? שנייה, לעשות עוד פעם. בסדר, עכשיו. כן. עכשיו תראו, זאת אומרת שמהנפח הראשון, אני מבינה שהגובה הראשון, אולי אני אחדד את זה פה, זה H1. הוא יצא לנו 1.45 מטר. ה-H שהם רוצים שנעלה זה 0.4 מטר, זאת אומרת ש-H2 זה 1.85 מטר. ועכשיו אני שוב יחשב את הנפח השני. V2 זה פאי כפול R בריבוע כפול H2. זאת אומרת זה פאי כפול 0.3 בריבוע, כי הרדיוס לא משתנה, כפול 1.85. בואו נראה כמה זה. עוד פעם, פאי כפול 0.3 בריבוע, כפול 1.85, 0.523. הנה, אתם רואים? הנפח גדל. חיממנו, הבוכנה עלתה, הנפח גדל, כן? זה היה V1, זה V2, הנפח גדל. זאת אומרת ככה, מהנפח הראשון גיליתי את הגובה, הוספתי לו את ה-40 סנטימטר שביקשו, אז גיליתי את הגובה השני, אחרי שגילינו את הגובה השני, עוד פעם, לפי נוסחה של נפח גליל, גילינו את הנפח השני. אז עכשיו אני יודעת את V2, ועכשיו אני יכולה, בגלל שהלחץ קבוע, אגב, חבר'ה, אז אנחנו יכולים לעשות לפי V1 חלקי T1 שווה ל-V2 חלקי T2, פי קבוע. אז V1 היה 0.41, T1 היה 308 מעלות קלווין, V2 עכשיו גילינו אותו 0.523, ובואו נגלה את T2. אז אני כופלת בהצלבה ומחלקת במי שנשאר. אז 0.523 כפול 308 חלקי 0.41, 392.94 מעלות קלווין. נוריד 273, נקבל 119.94 מעלות צלזיוס.
אבל עכשיו שימו לב שהשתמשתי בו פה, לא בכל הנוסחה של משוואת המצב, כי אמרו לי שהפי קבוע, אוקיי? וגם לא היה לי את המסה, אתם מבינים? איפה זה שאלה? יכולתי לדעת את מסת האוויר, ואז להכניס אותה. אבל זה לא משנה. כי אם המסה לא משתנה, אז אין לנו מה להשתמש במשוואת המצב. איזה שאלה זאת הייתה? 7, נכון? כן, 119 מעלות צלזיוס. אז אני רוצה שתבינו משהו. ברגע שהמסה לא משתנה, כי לא דיברו איתנו פה על שינוי המסה, הלחץ האוויר קבוע, אוקיי? אז אנחנו בהחלט יכולים להשתמש בנוסחה הזאת, כן? חוק גיי-לוסק. כן, כן. טוב, אני רק רוצה לראות מה אתם עוד יכולים לעשות לבד. כן. השבוע שעבר גם רשמתי לכם את כל החוקים, V1 חלקי T1 שווה ל-V2 חלקי T2, זה חוק גיי-לוסק. אני ידייק וירשום שגם P קבוע וגם N, מספר המולים או המסה, לא חשוב, קבוע. אז בגלל זה יכולנו להתעסק רק עם זה. עכשיו תראו, אני כמובן אשלח לכם הכל ואת ההקלטה. בואו נראה, חשבת מסת החמצן העוברת בצינור... שאלה 8, אתם יכולים לעשות צפיפות, אני רוצה לדבר איתכם. כל מה שצפיפות אני רוצה לדבר איתכם בשיעור הבא. אוקיי, תעשו רק את שאלה 8 ו-11. אני ארשום לכם את זה. רגע. כן. את הדף יש לכם? שלחתי לכם בוואטסאפ? כן. אז יש לכם אותו. שאלות 8 ו-11 מדף העבודה. אוקיי, יופי. טוב, דף נוסחאות כמובן יש לכם. רגע, נתתי לכם את הדף. כן, אני אפילו יקפיץ אותו עוד פעם. הנה, העברתי לכם עוד פעם את הדף, קדימה להיום. אז אני עוד מעט אשלח את הלוח כמובן ואת ההקלטה, ואנחנו בשבוע הבא לא נפגשים. רגע, אמרו עד 8, אז זה יוצא ככה. זה לא לבקש עד ב9 אנחנו חוזרים. זאת אומרת שהשבוע הבא לא נפגשים. מה יונן? שבוע הבא לא נפגשים, ב13 נפגשים. ב13 אנחנו נפגשים, זאת אומרת עוד שבועיים. נכון? כן. מחר מתחיל החופש שלכם עד 8, אתם חוזרים ב9. אנחנו נפגשים בימי שני. אז השיעור הבא יהיה ב13 לאפריל. בסדר? בסדר גמור. טוב, אוקיי. אז חבר'ה, שיהיה לכם חג שמח ושקט. תודה גם לכם. חג שמח. ביי חבר'ה, להתראות, ביי. ביי.